היום אנחנו נכין מרק ארטישוק ירושלמי. מה שיש לנו כאן בשביל המרק הזה, חצי כוס חמאה. יש לנו כוס של סלרי ראש ושורש פטרוזיליה. יש לנו פה 4 כפות שום. יש לנו פה כוס וחצי בצל לבן, כוס של קרישה. יש לנו פה 1, 2, 3, 4 כוסות של ארטישוק ירושלמי או בטטה קיסביה מקולפים. יש לנו פה תפוח אדמה מקולף וחתוך לקוביות שגם הוא 2 כוסות, והתפוח אדמה בסך הכל יש לנו פה 6 כוסות של ארטישוק ירושלמי. שוב פעם, הכמויות בהתאם לצרכים שלכם, יכולים לעשות חצי כמות, רבע כמות. אז אנחנו נתחיל באמת מהחמאה. נמיס את החמאה. אם אפשר לשמור עד כמה שיותר באמת על הצבע של החמאה ולא באמת שהיא תחרק לנו. אנחנו נוסיף את הבצל הלבן פנימה. ביחד עם הקרישה והשורשים, שורש סלרי ופטרוזיליה. החיתוך לא כל כך משנה לנו, כי לאחר מכן אנחנו באמת נחתוך את זה, נטחן את הכל לעשות מרק קרמי. חשוב מאוד לתת לירקות לעבוד כמו שצריך. אוקיי, אז באמת לאחר כמה דקות, כמו שאתם רואים, הכל פה התקרמל. ובאמת החמאה ככה, כל הסוכרים שלה קצת נדבקו לתחתית. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נוסיף את השום. נשים את השום לא בהתחלה באמת, כדי שהוא לא יישרף לנו. עוד איזה ערבוב קליל. עכשיו כל הארטישוק והתפוח אדמה נשים לסיר. אוקיי. והתפוח אדמה. תפוח אדמה נכנס פנימה כדי לתת לנו קצת יותר עמילן והסמכה מאשר הארטישוק ירושלמי ולעבות לנו את המרק. אחרי באמת עיגול קליל והורדת משקעים מהסיר, אני אוסיף כוס אחת של יין לבן. שוב פעם, יין לבן הוא בגדר המלצה, אפשר להוסיף, אפשר שלא, רק כדי לתת באמת איזה קיק קטן של חמיצות למנה. פתחנו משקעים, אני יכול להגביה את האש, ומה שבאמת נותר לי זה צמצום מאוד מאוד קליל של היין לבן. ואני אוסיף עכשיו את הציר, שזה יכול להיות ציר ירקות או ציר עוף או גם מים. גם מים יעשה עבודה מעולה. למדתי להשתמש כרגע בציר ירקות. יש לי פה בדיוק 3 ליטרים של ציר ירקות או 3 ליטרי מים, זה על המתכון הזה שיש לנו פה. שוב פעם, אפשר כמובן לעשות חצי מתכון, רבע מתכון. אנחנו עושים פה מרק משהו כמו 15-20 מנה של 20 מנות מרק, כמובן קערות גדולות. אוקיי, אז הבאנו את המרק לרתיחה ולאחר מכן הלמחנו את האש. אוקיי, אז אחרי כעבור זה 40 דקות באמת אני מוודא שכל התפוח אדמה והארטישוק הכל יתרכך לי. אני מוסיף כוס וחצי שמנת 32 או 42 ונותן לזה לעבוד משהו כמו עוד 10 דקות ואז אנחנו נתקע.
אז באמת כל הארטישוק, הכל התרכך, כבר הוספנו גם את השמנת. עכשיו אנחנו נטחן אותו. אנחנו משתמשים בבלנדר, אבל אפשר להשתמש כמובן גם במעבד בזון או באיזה רמבו קטן. עכשיו אנחנו נכניס הכל פנימה בצורה כזו. נעשה את זה מעט. נטחן את זה משהו דקה, וככה אנחנו באמת נטחן את הכל, ולאחר מכן אנחנו נקבל. אוקיי, אז טחנו את כל המרק, הוספנו אך ורק מלח ופלפל לבן. באמת טעים מאוד מאוד עדינים, כמו שאתם רוצים, יצא לנו קרם מהמם. אני אגיש את זה בצורה מסוימת, אבל כמובן כל אחד יכול להגיש את זה איך שהוא רוצה. אני אקח כמה דקות של מרק. אוקיי, עכשיו מה שאנחנו נעשה, יש לנו פה קצת קרוטונים שטחנו אותם מראש בצורה כזו. יש לנו פה פתיחה של חזה אבז מעושן ועל המרק, ושמן ירוק, וזה המרק שיש לנו, מרק ארטישוק ירושלמי. שיהיה בתיאבון.